במקום להסביר לך למה לא לקחת, בוא נתחיל מלמה אתה רוצה לקחת, ואז נשכנע אותך שזה לא כדאי. כי המלחמה צריכה להיות בסיבה האמיתית, לא ב... כי הוא צריך לבדוק למה הוא רוצה לקחת, ואז להביא לו את ההפך של זה על הרוצה. לדוגמה, אני רוצה לקחת כי זה יעשה לי את החיים יותר קלים, אז להסביר לו, חיים קלים זה רע, צריך חיים קשים. ואז כאילו לשכנע אותו בהפך של הרצון המקורי. אוקיי, אז יאללה. תסביר לי עכשיו סיבות למה לקחת משהו לא שלך. לדוגמה, יש פה 100 שקל, לא שלך. באמת? נניח. באמת. אף אחד לא פה. למה? כי אתה רוצה לקחת את זה. אני רוצה לקחת בגלל שאני אומר, טוב, אף אחד לא בחדר, אף אחד לא ידגיש, אני אקח את 100 שקל. מה זה ייתן לך? מה זה ייתן לך? מה זה ייתן לך? זה, אני אגיד לעצמי, יהיה לי עוד 100 שקל בכיס, אני אקנה לי עוד משהו לאכול, עוד קופסה סיגריות, ומצד אחד, אחר כך לא ידעתי שאומרו לי, אתה בטוח שלא לקחת, ואני אומר, פתאום, אני צריך את 100 שקל, אז הם לא מתביישים, לא לקחתי, אמרו לי, טוב, אז אנחנו נוכיח לך, הנה, יש נצליח. אבל מה, אם שכן לקחת את זה? אז זה יכול להיות, אבל אם אתה לא צריך את 100 שקל, למה לקחת אותם? למה כן לקחת? לא למה חשבת לא לקחת, אלא למה כן לקחת? לקחתי אותם בגלל שאמרתי, טוב, היה לי דחף לקחת את 100 שקל. מה האלטרנטיבה? יש 100 שקל לשולחן, אתה רוצה אותם? בוא ניתן דוגמה, נגיד אתה הולך, יש לך שרשרת. אתה רוצה לקנות לאשתך שרשרת, נניח, לשמח אותה להולדת, אתה רואה שרשרת. אתה רוצה לקחת את השרשרת, בלי לשלם. עכשיו, מה האופציה השנייה? לשלם. ואם אין לך לשלם, מה האופציה? או לא לקנות לה, או לעבוד ולשלם. פשוט אם אתה כל כך אוהב את אשתך, אז לך תעבוד למענה עוד 3 ימים רצוף, ואל תבזבז שקל, ובכסף תקרא את השרשרת. אתה באמת כל כך אוהב אותה. עכשיו, אז למה בעצם שלא תלך? אז עכשיו, אתה רוצה את השרשרת הזאת, נכון? עכשיו, למה לקחת אותה? למה לא ללכת, למה לא לשלם עליה? אני אומר, אני לא אשלם עליה, כי אף אחד לא ירגיש, אבל למה לא לשלם? אם יש לך אופציה, אתה יכול לשלם עליה? אתה יכול לחכות למוכר שערו ולשלם לו? לפעמים יש אפשרות שאני יכול לשלם, אבל אני אומר, עדיף, אם הוא עדיף לקחת אותה בלי רשות שאף אחד לא ירגיש, ואחר כך אני נושא את העונש, אם אני נתפס. אתה חושב שעדיף לקחת בלי לשלם בעיקרון? בוא נניח שאין עונש. תקשיב, אין עונש. יש חוק שאומר, מותר לגנוב, כמו בהישרדות, שמותר לגנוב את פסל החסינות, נניח שיש חוק שאומר, מותר לגנוב, מצווה לגנוב, בסדר? מותר. אין חוק, אין דין ואין דיין. אני שואל אותך, מה אתה חושב? ונגיד שמותר לך לגנוב, ואין מצלמות ואין כלום. אתה תיקח מה שלא שלך? כן או לא, נגיד שאין מצלמות ואין עונש. גם תפסיק אותך עם עונש, אתה תיקח? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. למה לא? למה כן? כי למה לשלם? אפשר בלי. זה נכון, אבל... ולמה לשלם בכל זאת אם אפשר בלי? זה מצד אחד, שאם אפשר בלי, אתה לוקח בלי, שזה אסור. ומצד שני, אחר כך... למה אסור? למה אסור? כי זה לא שלך. אז מה? אתה רוצה את זה. אז אם אני רוצה את זה, אז אני צריך לחשוב פעמיים. אם אני אעשה עונש בשביל לשלם את זה. לא, אבל בוא נניח שאין עונש. מה, למה... אם לא היה עונש, היית אדם לא לוקח את זה? כי אם לא היה שום עונש, היית לוקח, ויכולת לקחת את זה וזה לא שלך, היית לוקח בטוח? כן. אוקיי, יפה. עכשיו, אני רוצה לשכנע אותך, שגם אם לא יהיה מצלמות, ולא יהיה שופטים, ולא יהיה נאשמים, ולא יהיה כלום, ולא יהיה עונש, אם זה לא שלך, אתה לא תיקח. ואתה תגיד, אני לא מוכן לקחת אם זה לא שלי, אני רוצה ללכת, לעבוד, להזיע ולשלם על זה. בלי לשלם אני לא מוכן לקחת. מה אתה אומר על הרעיון? מעולה. תסביר אותו, מה הבנת? הבנתי ש... אני לא רוצה שתפחד מהעונש, אני רוצה כאילו שבשביל עצמך תגיד, לא רוצה לקחת את זה בלי לשלם, אני רוצה לשלם על זה ולקחת את זה. אז אני אומר שעכשיו באמת, אם אני רואה משהו שאני רוצה לקנות אותו, ואין לי מספיק כסף, כמו שאתה אומר, אז אני אעסוק עוד קצת ואני אגיד לו, או שתשמור לי את זה בצד, או שתשים את זה בצד, וכשיהיה לי כסף אני אבוא ואני אשלם את זה בקרוב. ואם לא יהיה לך? ואם זה עולה 100,000 שאין לך? אז לא קונים. לא ייקח איתי דבר שזה לא שייך לי. זה מה שאני רוצה להגיע. יפה, בדיוק. עכשיו, לא דבר שלא שייך לך, תרכז טוב טוב. כל דבר שאתה לוקח,
הוא לא שייך לך, אם לא שילמת לך, אם שילמת לך, הוא שייך לך. גם כשאתה קונה במקולת, זה לא שייך לך, אבל אתה משלם, אז זה מתחיל להיות שייך לך. אני לא רוצה שתגיד, זה לא שייך לי, אני לא לוקח. אני רוצה שתגיד, אם אני לא התאמצתי ועבדתי, זה לא מגיע לי. רק אם אני מתאמץ, זה מגיע לי. מה אתה מבין? אני מבין שדבר שלא שייך לי מהיום בערב. כי לא התאמצת עליו. לא התאמצתי עליו, זה לא שייך לי. אז אני לא אקח אותו בלי רשות כל זמן שאני לא משלם עליו. כל זמן, ברגע שאני אשלם עליו, אני אגיד, שילמתי על זה, וזה לא עושה לי מנחוס, וזה לא, זה יכול לעשות לי דברים לא טובים, כן? כאילו למה לא שילמת עליו בזמן שזה לא שלך. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אתה חושב ש... איזה דברים נותן לך, תראה, למה בן אדם לא רוצה לשלם, תכלס? כי לשלם זה עולה כסף, וכסף עולה זמן ומאמץ. נכון? כסף זה אומר שאתה צריך לעבוד יותר קשה, בשביל השמת, לעבוד יותר קשה. עכשיו, בוא אני אסביר לך משהו עקרוני לגבי החיים. בחיים האלה, אם כל מה שהיית רוצה, היית מקבל בלי להתאמץ, אתה יודע איך היית עכשיו? בבית קברות, היית מתאבד. מה היית מתאבד? למה היית מתאבד? מרוב שיעמום. אתה מבין מה אני אומר? בוא נניח שאתה קם הבוקר, וכל מה שאתה רוצה אתה מקבל. נכון שיהיה לך כיף? כן. אבל אחרי כמה זמן זה כבר ימאס עליך. אמת או לא אמת? מה אתה מבין אותי? כאילו שכל מה שאני רוצה, אני רוצה 100,000 שקל אני מקבל, אני רוצה לנסוע לחוץ לארץ. למה 100? זה הכל, רק 100. כמה רעתי נזכר? אם תרצה ואתה, תקבל גם אתה. כמה שתרצה תקבל, בלי הגבלות, הכל. בשנייה שאתה רוצה, אתה מקבל. אתה רוצה עכשיו נגיד לנסוע לחול, לאיך אתה נגיד אתה רוצה לנסוע? יפן? אתה רק חושב על יפן, אתה ביפן. אבל אתה לא צריך לטוס. נגיד שיהיה מצב שכל מה שאתה רוצה, אתה מיד מקבל אותו, ואתה לא צריך להתאמץ על כלום. אתה חושב, אני רוצה, יש. אתה לא מספיק כאילו... לחשוב על משהו, אתה כבר מקבל. בדיוק. נגיד שאתה צמא, אתה רק חושב על זה, אתה נהיה לא צמא. אתה אפילו לא צריך ללכת לשתות. מה יקרה? החיים שלך ירינו אותך? בהתחלה זה יהיה מגניב. אתה אומר, וואל, היא שולט בהכל. אתה רוצה שמש? אין, שמש. אתה רוצה לילה? לילה. הכל במקום אתה מקבל. זה מגניב, אבל מה יקרה אחרי זמן מסוים? אתה תגיד, רגע, מה אני חי בכלל? איפה אני? מה אני עושה פה? כאילו, מה המטרה שלי? מה אני מנסה לומר לך? תקשיב טוב טוב, אם אתה תקשיב, אם אתה תבין את זה, זה יעזור לך. יש דבר טוב בלהתאמץ. למרות שלא בא לבן אדם בדרך כלל להתאמץ, אבל מאמץ זה דבר טוב. וברגע שמישהו אומר לך, אתה רואה את השרשרת הזאת? אתה רוצה אותה? כן, לך תתאמץ. אתה צריך, גם אם אתה יכול להשיג אותה בחינם, להגיד לא רוצה בחינם, אני רוצה להתאמץ על זה. למה? כי המאמץ עוזר לך ללמוד דברים על עצמך, לבטא את עצמך, להגשים את עצמך, להתפתח. כי אם כל מה שתרצה תקבל אותו בקלות, אתה תישאר נכה. ברמה הרגשית. זאת אומרת, המאמץ מאפשר לך להתפתח. ולכן, אם יש לך אופציה להרוויח כסף קל, תגיד אני לא רוצה את זה. אני כסף רק בעבודה. למה אני רוצה להתאמץ בשביל הכסף? כי המאמץ מאפשר לך להתפתח ברמה האישית. אתה מבין מה אני אומר? ברור. מה אתה מבין? שכל דבר שאני רוצה לעשות ולקנות אותו או משהו, אני צריך ללכת ולקום ולעבוד קשה, כדי להתאמת, כדי להשיג את מה שרציתי לקנות או מה שרציתי להשיג, או אם רציתי לנסוע לאיזשהו מקום, להשיג, לקנות משהו, להתאמץ, לעבוד בשביל זה, כדי שיהיה לי כסף להשיג את הדבר הזה, ולא לקחת הדבר שלא שייך לי. ומה זה נותן לך שאתה מתאמץ? למה להתאמץ? מה הדבר הטוב שיוצא לבן אדם כשהוא מתאמץ להשיג את המטרות שלו ולא מקבל אותן בקלות? איזה דבר טוב קורה לבן אדם מכך שהוא מתאמץ להשיג את המטרות שלו ולא מקבל את המטרות שלו בקלות? מה את הבנת? שיכול להתפתח. מה? יכול להתפתח. מתפתח. בגלל זה יש לו משמעות לחיים. כי אם הוא יקבל את הכל במכה אחת, אז הוא באחדות עם הכל, אז אין שום משמעות, אין שום דבר. מה אתה אומר? אני אומר שמצד אחד, אני שואל... אני הייתי פעם במצד כזה.
אני הייתי פעם בסיטואציה כזאת, ואני זוכר, שסיפרתי לך עליה. היה בא לי, באותו זמן שכל היה כאילו פיצה, היה בא לי להקים אותו. היה לי בחילה, הלכתי, רציתי לברוח מזה, היה לי לא... תתרכז איתנו. תתרכז איתנו, אוקיי. היה לי קטע מאוד דומה כזה, שהיה לי ראש חוויה כזה, בגלל שהיה לי רע מזה שהכל כרצוני. היה לי פשוט רע מזה. עכשיו, אתה מדבר פה על הקטע של להתפתח, אבל מצד שני אני כאילו אף פעם להתפתח, רוצה להרגיש טוב, רוצה איזה... אבל הוא תפל, הוא צריך להבין שאם יהיה לו משהו רוצה הוא גם לא הרגיש טוב. נכון. הכוונה היא לתת מקום של כבוד למאמץ ולסבל. נכון. לא לדחות את הסבל בשתי ידיים, ליד אחת לדחות, ביד שנייה לא לדחות. טוב, אני מסכים איתך. כי אם הוא יגיד אני מוכן להתאמץ, אז גם כן בשביל מה להשיג את הדבר, ובכל מקרה אני סובל במאמץ ואני סובל שאין לי, אז בוא נסבול כבר ש... מזה שאין לי. לא, אתה לא רוצה לסבול. טוב, אז תסבול משהו אחר כדי שלא לסבול מזה שאין לך. אוקיי, עכשיו תקשיב עוד פעם, אני מסביר לך. כן. אבל למה דווקא הלכת לכיוון הזה? כי יכול להיות שהיא מתאמץ על היום. מה... לא מספיק, לא מספיק. הוא מתאמץ. תראה, אני רוצה להגיד משהו. יש סיבות למה לקחת את מה שלא שלך, ויש סיבות למה לא לקחת את מה שלא שלך. עכשיו, איזה סיבות יש לו בראש לא לקחת את מה שלא שלו? למה אתה יודעים? שלא יעשו, שלא יקרה, שלא יצרו אותו, של כל הסיפורים הידועים. איזה סיבות יש לו כן לקחת? למה להתאמץ? שערים אפשר לקחת בלי לעבוד, למה לעבוד כל כך קשה בשביל משהו שאפשר בלי להתאמץ? עכשיו, אם אלוהים היה מתאמץ איתו לפני שהוא בורא את העולם, לא בורא את העולם, לא בורא בשביל מה לברוא את העולם, להתאמץ כל כך הרבה בשביל כלום. אז בוא לא נברא את העולם, סתם להתאמץ, אבל כל הקונספט של החיים פה על פני האדמה, זה בעצם להיות מוכן להתאמץ, ליהנות מהמאמץ. מאמץ מפתח אותך, נותן לך משהו עכשיו. זה לא מוחלט מה שאני אומר, כמעט לפני. אבל בשפה שלנו, עכשיו אני רוצה להיות פעם. כשהוא רואה מולו משהו, 100 שקל, הוא אומר לעצמו, בוא נראה, מה עדיף לי יותר? הסיכון לעונש או המאמץ הוודאי? שאלה קטנה כמעט. אז הוא אומר, עדיף, לפעמים הוא אומר, עדיף, הסיכון לא עונש מאשר המאמץ. עכשיו, מה שצריך לעשות זה לגרום לו לרצות להתאמץ. שתהנה שזה שלך. תאמין את הכוונה. עכשיו אני כבר נותן סיבה נוספת. שאלה קטנה גם בזה. רגע, סיבה נוספת. מה אתה רוצה להגיד? לא, השאלה אם נורא פה גם איזה ריגוש מסוים. כי פה זה שהיא עושה את זה. לא, הריגוש נוצר, זה לא בשביל הריגוש. בשביל הריגוש יש פתרונות אחרים. אוקיי, זה אני שואל. מנתי, לא בשביל הריגוש. ריגוש זה פתרונות אחרים. אני רוצה להגיד לך משהו. נגיד שאתה רוצה לקנות לאשתך מתנה. עכשיו, יש כמה סיבות למה אתה רוצה לקנות למתנה. אחד, כדי שהיא תאהב אותך. שתיים, כדי שהיא תחשוב שאתה אוהב אותה. שלוש, כי אתה אוהב אותה. למה אתה רוצה באמת לקנות את השרשרת? כי כמה זה בגלל שאתה אוהב אותה, וכמה זה בגלל שאתה רוצה שהיא תחשוב שאתה אוהב אותה, ובכלל היא לא מעניינת אותך. תבין מה אני שואל? מה הסיבה? למה אתה רוצה לקנות את השרשרת? הסיבה שאני רוצה, גם מבחינה שנגיד יש לה יולדת, מבחינה שאני אוהב אותה, וגם לשמח אותה שהיא נהנית לך מתנה. עכשיו, מה לשמח אותה יותר? אם אתה תעבוד למענה, ובכסף תקנה, או אם תעשה איזה קומבינה. אני שמח אותה שאם אני אעבוד ואני אתאמץ, ידעתי שאני עבדתי וקיבלתי משכורת, והלכתי, נשקעתי והבאתי לך מתנה. אבל אני אשאל אותך שאלה, נגיד שיש שרשרת שעולה 10,000. יש שרשרת שעולה 1,000. עכשיו, לא 1,500. עכשיו, מתי אשתך תאהב אותך יותר? אם תביא לה את ה-1,000, אתה 10,000 בלי להתאמץ, או... אם אתה תגיד לה, אם הייתי יכול, הייתי קונה לך 10,000, אבל הלכתי, עבדתי קשה, חסכתי כסף מהסיגרות, מזה, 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 ואני קונה לך... השרשרת של החמש. בדיוק, וזה על חשבון הסיגריות. מה היא תאריך יותר? איפה היא תאהב אותך יותר? ב-10,000 או במה שהתאמצת? במה שהתאמצת. עכשיו, אם החשיבה שלך אומרת, שהכי חשוב זה להביא לשרשרת, ולא משנה איך, אתה מבין, אתה עושה ברדק. אבל אם אתה מבין שאתה רוצה להראות לה שאתה אוהב אותה, ואתה מראה לה שאתה אוהב אותה, כשאתה מוכן להתאמץ למענה, לא כשאתה... אתה מבין את הכוונה. ברור, כי מה שאני רוצה להגיד, שאני אביא לה... לחוגים.
דבר שהתאמצתי בשבילו, או שחסכתי בשבילו. כי אתה בעצם קונה לה את המאמץ, אתה מראה לה שהיא חשובה לך כשאתה מתאמץ למענה. נכון. כי היא נגד כל הדברים האלה. היא לא צריכה ששום דבר ייכנס הביתה בלי ששילמת עליו. כל דבר שתקנה, אני רוצה לראות אפילו, האם הייתה לו מגיע למצב ממוצע להיות חשבונית או קבלה. אין דבר כזה. התאמץ. תעבור, תקנה. אין לך, אל תקנה, אני אקנה. או לא נקנה. או לא נקנה. גם לא נקנה זה בסדר. נכון. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד משהו בעניין. אחד הסיבות שאתה נכנסת לברדק הזה, זה בגלל שאתה כרגע לא מספיק אוהב את עצמך, ואתה חושב שאם אתה תקנה לה ככה וככה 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 וככה, אז היא תאהב אותך יותר, ואז אתה תאריך, ואז היא תאריך אותך יותר, ואז אתה תאריך את עצמך יותר. אמת או באמת? באמת יפה. עכשיו, תקשיב, אם אתה לא אוהב את עצמך מספיק, ואתה לא שמח בחלקך ובמה שיש לך, אתה כל הזמן אומר, אם רק יהיה לי את זה, אם רק יהיה לי את זה, אם רק יהיה לי את זה, אז המוח שלך מתחיל לשגע אותך, ואז אתה, בשביל לא להרגיש שאתה סתם אפס, אתה כאילו רוצה להיות מישהו אחר, ואז אתה מסבך את עצמך, אוקיי? עכשיו, מה הפתרון? שזה עוד פתרון, אתה צריך לאהוב את עצמך יותר ולנסות לסמוך בחלקך. זאת אומרת, באופן עקרוני, בבוקר תנסה לראות איך אתה יכול להיות יותר מרוצה ממה שיש לך בלי למצוא דברים של אחרים. עכשיו, ככל שתאריך יותר את החיים שלך באופן כללי, ותהיה יותר מרוצה מהמצב שלך באופן כללי, ככה גם אם יגידו לך, אתה רוצה בחינם, תגיד לא רוצה, אני שמח בחלקי. אתה מבין את הכוונה שלי? זאת אומרת, אם אתה תהיה שמח בחלקך, גם יגידו לך, אתה רוצה מתנה בחינם את השרשרת, $100,000, תגיד לא, אני שמח בחלקי, זה לא ייתן לי כלום. אבל זה יבוא אם תלמד את עצמך, לאהוב את עצמך איך שאתה, ולא לחשוב שאם יהיה לך יותר, תהיה שווה יותר. תעלה את הכוונה. תסביר מה אתה מבין. אני מבין שדבר שאני רוצה לקנות, כן? אני אקנה אותו ואני אתאמץ בכסף, ואני לא אגיד גם אם תיקח בחינם, או שתיקח את זה בלי כסף, אז אני אגיד לו, זה גזל, זה דבר שזה לא שייך לי, מה שלא שייך לי אני לא רוצה לקחת, אני רוצה לקחת דבר שאני יכול לשלם עליו. ולהתאמץ עליו ולא להגיד, הנה, תיקח אף אחד ירגיש, או אף אחד לא רואה, או תיקח את זה בלי כסף. ותתרגל להיות שמח בחלקך? זה ברור המילה הזאת, כן. מה זה אומר לך? מה שיש לי שאני אסתפק במה שיש לי, לא שדברים שאני אקנה, הנה זה יש לו וזה יש לו, ולמה לי, למה לא יש לי כזה ולא יש לי כזה ולא יהיה. שיהיה לו, אני מה שיש לי מספיק לי. זה הכל. אני צריך להיות שמח. ואם תהיה שמח יותר בחלקך, מה יקרה? אז גם אם תראה לידך משהו, תגיד אני לא צריך את זה בכלל, טוב לי מה שיש לי. כן, צריך להתניש שיהיה שמח בחלקי, מה שיש לי זה שלי, מה שלא שלי, לא שלי. לזה אני רוצה להגיע. בדיוק. זה הכל, מה ששייך לי, שייך לי, זה הכל. יכול לקנות, תקנה, לא יכול, אל תקנה. כן, ותהיה מרוצה בכל מקרה מהמצב איכשהו. זאת אומרת, תהיה מסוגל להגיד לאשתך, ליום הולדת, אני קונה לך פרח. אבל זה מכל הלב, במקום שאתה עושה איזה משהו ואתה יודע איזה ברדק יש מאחורה. טוב, הנושא, אתה רוצה לשאול שאלה ספציפית על הנושא הזה? באופן עקרוני? הבנת אותי, כאילו? פחות או יותר, לא נתות לך, כן. כמו שאני צריך להתאמץ את כל דבר שאני צריך לעשות, מהבעלה, שכל דבר שאני צריך לקנות, או שאני רואה משהו שלא שלי, או משהו שלא שייך לי, או לא משנה מה, לחשוב פעם מאוד, לא. הייתי בסופות, הייתי בדברים האלה, זה לא שייך לי. אל תמדע. אתה רוצה לקנות משהו? יש לך כסף, תקנה. קודם כל תהיה שמח בחלקך. כן. קודם כל תגיד לעצמך, אני טוב לי איך שאני, גם בלי זה. קודם כל תתחיל, לא משנה מה מפתים אותך, תגיד אני, גם בלי זה טוב לי. מה הבנת? הבנתי, שכאילו, מי הצמח בחלקי, מה שטוב לי טוב לי, מה שיש לי זה שלי, שלי. מה שלא שלי, לא שלי. לא רוצה אותו בכלל, מה שלא שלי, לא רוצה. כן. קודם כל שטוב לך עם עצמך. ואם אתה בכל זאת רוצה, לא, אני רוצה דווקא את זה, אוקיי. או שתעבוד, תתאמץ למען זה. או שתישאר בלי זה, אבל בכל מקרה תכניס את עצמך לראש, טוב לי איך שאני,
אני לא חייב להשיג את זה כדי שיהיה לי יותר טוב. אתה מבין את הכוונה? כן. מה אתה מבין? אני מבין שזה עם... טוב לי מה שיש לי, שמח בזלתי, ולא לקח הדבר שלא שלי. לא, אני לא חייב להשיג אותו, אני יכול להשיג אותו. אני יכול להשיג אותו אם אני מתאמץ או עובד או משהו, אבל... לא לקח לא הדבר חייב. לקבל לשאת איזשהו עונש או משהו, ואני גם עשיתי, אני מצטער, וזה לא יקרה עוד הפעם לזה, אבל כבר עשית. עכשיו אני רוצה להגיד לך עוד דבר, ביום יום, בראש שלך יש לך מחשבות על הרבה דברים שאתה חייב להשיג אותם, נכון? אני חייב ככה וחייב להשיג ככה, אתה צריך כל פעם שיש לך בראש מחשבה, אני חייב להשיג משהו, אתה אומר אני לא חייב להשיג כלום. אני שמח בחלקי ואני יכול להשיג דברים מסוימים, אבל אני לא חייב להשיג אותם. כי אם אתה תגיד לעצמך אני חייב להשיג, אני חייב להשיג, אני חייב להשיג, אתה בסוף תלך ותעשה פשע. אתה צריך להגיד לצליחה, אני לא חייב להשיג שום דבר, אני לא חייב כלום, אני לא חייב. אני רוצה, אני לא חייב. אתה הבנת אותי? תסביר את זה בבקשה. אני מסביר שכאילו ש... אם אני רוצה להשיג משהו, אני כמו שאתה אומר שיש לי מחשבות, היום בבוקר אני קם, אני אומר, לא, היום אני חייב להשיג דוגמה, 300 שקל, חייב להשיג, לא יודע מה, אני... טוב. אז נגיד לעצמי, טוב, אני חייב, חייב, אבל אין לי מאיפה להשיג, אז בינתיים אני אסתפק מה שיש לי בחלקי. לא, אבל אתה יכול להגיד לעצמך, אני לא חייב, אני רוצה. אני לא חייב להשיג, אני רוצה להשיג. אני רוצה להשיג. בוא ניתן דוגמה, היום בבוקר, קמת, אני חייב להשיג 300 שקל נניח? כן. למה, תסביר לי למה אתה חייב להשיג 300 שקל? אתה חושב שאתה חייב להשיג 300 שקל? יש משהו שאתה חייב? לא, אין משהו שאני חייב. אתה חייב להיות בריא נגיד? למה? רוצה להרגיש טוב. שאלתי אם אתה חייב להיות בריא או שאתה רק רוצה להיות בריא. אתה רוצה להיות בריא או שאתה חייב להיות בריא? רוצה להיות בריא. אתה לא חייב. לא. אתה רוצה שיעבור אותך או אתה חייב שיעבור אותך? אני רוצה שיעבור אותי. אתה חייב לשלם מס הכנסה או רוצה לשלם מס הכנסה? אם יש צורך, אני צריך לשלם מס הכנסה. אבל אתה רוצה, אתה לא, ברור, כי אמרו לך לשלם, אבל אתה חייב, ואם לא, אתה תמות, או אני רוצה לכבד את החוק. רוצה לכבד את החוק. בדיוק, רוצה. כן. עכשיו, אתה חייב להיות עשיר, או אתה רוצה להיות עשיר? לא חייב להיות עשיר, אבל רוצה להיות עשיר. למה אתה רוצה להיות עשיר? שלא יחסר לי כלום, אם יש דבר כזה שאני יכול להיות עשיר, אז אני אהיה עשיר. עכשיו, אתה חושב שאם תהיה עשיר לא יחסר לך כלום ולא תהיה לך שום מחויבות? תמיד יש מחויבות. גם אנשים שיש להם מהר ומעבר, תמיד יש להם בעיות בראש. ואתה רוצה שלא יחסר לך כלום? לא חייב. יפה. כי אם אתה תגיד, אני חייב להשיג משהו, אתה ישר הולך ועושה פשע. אם אתה אומר לך, אני לא חייב כלום. רוצה, יש, יש, אין, אין, אבל לא חייב. לא חייב. חייב מכניס אותך, כאילו אם אתה אומר לעצמך אני חייב, זה כאילו אומר לך אקדח, אתה חייב, לך. אתה לא חייב, אתה רק רוצה, אתה יכול. אם יש לך את זה בצורה לגיטימית, תעשה, לא, לא, אבל אתה לא חייב לעשות. תסביר את זה. אני אסביר לך. אם יש משהו שאני רוצה, כן? להשיג אותו, אבל אני לא יכול להשיג אותו, אז אני לא חייב, אז לא להשיג אותו, זה יהיה פעם אחרת. או שלא יהיה אפילו. או שלא יהיה אפילו. עד המוות, שלא יהיה, שבהלוויה יכתבו פה נקבר האיש ללא... שיכתבו. אוקיי, ואם אתה תגיד לעצמך אני חייב, מה זה יגרום לך? אני יכול לגרום לי לפשע. לפשע, כי אם אתה אומר, אני עכשיו חייב להשיג איקס, אתה תבצע פשע. אתה מבין, אבל אם אתה לא רוצה לבצע פשע, אז כל פעם שקופץ לך לראש אתה חייב, תגיד לא חייב, נגמר חייב. מסתפק משהו. רק רוצה, לא חייב, יכול, לא חייב כלום. עכשיו, יותר מזה, גם מול אשתך, מול האנשים שאתה איתם בקשר, אם אתה שומע, מישהו שאומר, אתה חייב? לא חייב, פה לא חייבים כלום. שום דבר לא חייבים, כי אתה אומר, תקשיבי, אם את אומרת לי שאני חייב משהו, אתה מתחיל להלחיץ אותי. אל תלחיץ אותי, לא חייב פה כלום. אתה, אל תגיד לה, את חייבת להגיע לזה, לא חייבת. אני רוצה שלא חייבת. חייב זה מילה מלחיצה, ואז יש אחרי הפשע שאני מבצע. לא. תמיד הכוונה? לא. שאלות על הנושא? יש משהו עמוק בזה? משהו כאילו... מה... בוא ננסה להבין על זה. בוא ננסה להבין. בעיקרון, יש...
100 שקל על השולחן, ועכשיו נעשה לראות את זה בצורה מופשטת, יש 100 שקל על השולחן, מה זה 100 שקל? צורה. את הצורה הזאת יש יתרונות וחסרונות. זאת אומרת, לא רק שיש חיסרון בלהשיג את ה-100 שקל בלי להתאמץ, יש חיסרון בלהשיג את ה-100 שקל באופן כללי. זאת אומרת, מה שאתה רוצה להשיג אותו, זה בכלל יהיה לך רע אם תשיג אותו. לא משנה מה אתה רוצה להשיג, אם תשיג אותו יהיה לך רע בנוסף לכל. אם תשיג את השרשרת בחינם ובמאמץ, יהיה לך רע. אם תשיג את המאשרת בחינם ובמאמץ, גם אבל בכל מקרה יש חיסרון בלהשיג את הצורה. עכשיו, במוח שלו יש את היתרונות שיש בצורה, והוא רוצה את הצורה. עכשיו... למה אגב בכל מקרה... למה בכל מקרה... כי בכל צורה יהיה חיסרון, נכון? זה לא מתרונות. אבל מה אמרתי? מה אמרתי בכל מקרה? בכל מקרה... יהיה לך גם. לא, גם רע. לא, גם רע. לא משנה, גם. בעיקרון, בכל צורה יהיו חסרונות, ולכן, זה לדוגמה מספיק חזק כדי לעשות לו בלנס, אני לא רוצה, אבל זה עכשיו להסביר לבן אדם, תקשיב, תחשוב כמה רע יצא לך מזה שתביא לשתיכה מתנה, שאז היא תאהב אותך ביום שאתה נותן לה, ולא ביום שאתה אוהב אותה, זה כבר סיפורים שלמים. אז בוא נלך עכשיו, מה קורה אצלו? יש דרך להשיג את הצורה. דרך, מה זה דרך? רצף סיבת הוצאה. עכשיו יש רצף סיבת הוצאה קצר, ארוך, עם מאמץ, בלי מאמץ, הרבה קונפליקטים בדרך, בלי הרבה קונפליקטים. עכשיו, כרגע יש לו מצבים שהוא רואה, אם אומרים לו בראש, תקשיב, אם אתה עכשיו לוקח את זה, אתה נכנס עכשיו שנה בכלא, בוודאות, הוא יודע בוודאות שהוא נכנס שנה בכלא, הוא אומר, עדיף לי להתאמץ בעבודה, מאשר להתאמץ בכלא. אבל מה שקורה, שאצלו הכלא זה ברמת פוטנציאל, הרמת זה ברמת ודאות. אז הוא אומר, אני עדיף את הפרטיף פוטנציאל של רע או רע. אז לפעמים מסתרים כמה הפוטנציאל של הרע וכמה הסתברות הוא חושב שזה יקרה. נכון. אז זה שקלול, עלות מול תועלת, יתרונות חסרונות. עכשיו, כרגע מה שבדרך כלל החברה מצפה מאדם כמוהו, החברה מצפה מאדם כמוהו לא לבצע את הפשע, או מטעמים מוסריים, שבעיקר זה מול אלוהים, תראה, אם אתה תיקח, אלוהים מכניס אותך לגיהנו, וזה במקרה הטוב, במקרה רע, אתה צריך לחזור לעוד סיבוב וגלגול. בכלל, מה, אתה רוצה את כל החיים שלך לעבור מההתחלה, כל מה שאמרת אדום, לעבור עוד פעם בשביל הדבר הזה, כמעט, אתה כאילו אתה כדאי טיפש, מה, כל כך חל לך טוב או שאתה רוצה לחזור עוד פעם? אתה מכיר לכם, תיקח את זה, אתה תחזור לעוד סיבוב, ילך להגן איפה טיפול. אתה לא רוצה, לא רוצה, זה לא שלי, כך, לא רוצה לדעת, זה גזל, מה שנקרא. עכשיו, אני מנסה מולו, לא לבוא לו בשיטה של הפחדה. אבל אני חושב שזה יותר כלכלי. מה כלכלי? נראה לי שבאמת הקטע המוסרי פה נכנס. פשוט, לוקח... בקטע דתי? לא. לא, בקטע דתי לדוגמה, בדת, מנסים להתחיל... בקטע דתי, אני... אם חד, במקום יש מצלמות בחדר, יש מצלמה. לא, אבל אתה חושב על אנשים זה בקטע כלכלי. מה אתה לוקח לי משהו שלי? מה? כלכלי. מה כלכלי? לקחת לי משהו, זה שלי, מה אכפת לי? לא, אני מדבר למה שהוא לא ירצה, למה החילות, לא הבנת, לא למה אתה לא תרצה שהוא ייקח לך. איך החברה מנסה לגרום לו לא לקחת לאחרים את מה שלא שייך לו? אה, אוקיי, מנסה להפחיד אותו, אבל... איך החברה מנסה לגרום לבן אדם לא לקחת מה שלא שייך לו? בדרך כלל, מנסים במציאות של הפחדה, פשוט מגדילים את כמות החסרונות, שהוא יראה בדבר מול הטוב, תראה, אתה לא מסתכן ב-4 חודשי מאסר, אתה מסתכן ב-2 חודשי מאסר עם עבודות פרך. ומה יקרה לך שם? ותפחד. מקצינים את החסרונות, אז למרות שהחיסרון הוא ברמת פוטנציאל, אבל החיסרון כל כך גדול, שאתה אומר לי גם את הפוטנציאל של החיסרון הזה לא רוצה. עכשיו, אני מנסה לחדש לו משהו, במקום להיים עליו יותר עם הפחד של העונש, ולהגיד לו, שים לב שיש מצלמה בתוך הקיר בלי שאתה רואה אותה. במקום זה להגיד לו, בוא ננסה להוריד לו את המוטיבציה, להוריד לו את היתרונות שהוא רואה בדבר, בלקיחה. עכשיו, איזה יתרונות הוא רואה בלקחת את הדבר בלי מאמץ? שזה בלי מאמץ. עכשיו, אז מה עשיתי שלב ראשון? לנסות להסביר לו, לנסים, דרך למילה לנסות, לנסות להסביר לו, את היתרונות שיש בלהתאמץ, שזה תהליך בפני עצמו. למה אתה לא עובד משפטות? כי הוא סיפר לי קודם את הסיפור, זה לא קשור לריגוש. לא קשור, לא קשור לריגוש. ריגוש לא עושה דברים אחרים בעוד תחומים, זה לא קשור לריגוש. אז דבר ראשון, להסביר לו את העניין של המאמץ. עכשיו, אני מולו ראיתי, זה גם כן, כל מול בן אדם שאתה צריך בזמן מאוד קצר,
להעביר אותו תהליך מאוד גדול. אז להסביר לו כמה זה טוב להתאמץ, זה רעיון מעניין. טוב שבתת מודע יושבת האופציה, וואלה, יש גם דבר טוב להתאמץ. שמעתי פעם מחשבה שאומרת, זה טוב להתאמץ. וואלה, קצת קשה להסביר לאנשים למה טוב להתאמץ. אז אמרתי, בוא נתקוף את זה מאוד מקום. מה, איך נחליש את הרצון לקחת? לא רק על ידי הלא להתאמץ, נחליש על ידי... נחליש על ידי שננמיך לו את הרצון לקחת. איך מנמיכים את הרצון לקחת? זה שאומרים, למה אתה רוצה לקחת? כי אתה רוצה... אז קודם כל הבאתי לו מקרה ספציפי, לדוגמה מאשתו, שהוא רצה לקחת למתנה, וזה אמרתי לו, תראה, אתה רוצה להראות לה שאתה אוהב אותה, נכון? אז תתאמץ למענה. יותר תאריך את זה, זאת אומרת, מה אתה רוצה להשיג איזה מטרה שהיא תאהב אותך? מתי היא תאהב אותך יותר? ככה או ככה? אז לא, בשביל המטרה שלך, כדי לך לעשות משהו שיש בו יותר מאמץ. אפילו שיש כאילו פחות, למרות שהשרשרת שלך פחות, אם אתה מתאמץ, אשתך הרבה יותר תאהב אותך כשתתאמץ למענה, מאשר ש... יפה. אבל אז, איפה הבעיה במה שהסברתי לו? כי יש מקרים שהוא לא מצפה לקבל הערכה למישהו אחר למאמץ, אלא הוא מצפה פשוט להשיג תועלת, כמו שהיה לו סיפור, עם סתם קופסת סיגרות, שהוא רק קופסת סיגרות ולקח. אז מה אני אגיד לו, אתה תהנה יותר מהסיגרות אם תתאמץ עבורה? זה מה שאמרתי לו בהתחלה, אתה תהנה בכל מקרה אם תתאמץ, אבל זה קשה להבין. אז מה ניסיתי להגיד לו שכל אחר? להגיד לו באופן כללי, למה בן אדם באופן כללי רוצה לעשות שינוי? כי הוא חושב שהצורה היא יותר טובה מהצורה הזאת. אז בוא נחליש אצלו באופן כללי את הרצון לשנות את המציאות. הרצון לשנות המציאות נובע מזה יותר טוב מזה. אז באופן כללי, אם תהיה שמח בחלקך ותאהב את עצמך ותקבל את עצמך וכל שאר הסיפורים בעניינים. אז באמת, איך זה יחד למתקדמים? איך קודם כל שאומר רוצה? גם לחייך עושים, אחר כך. קודם כל, נכון, וואלה, אני באמת רוצה לאהוב את עצמי. ואז בן אדם משתמש בכל התחמושת שהוא מכיר איך לאהוב את עצמו. וכשהיא נגמרת הוא שואלך. אבל לפני איך זה אני רוצה לאהוב את עצמי, להיות שמח בחלקי, גם במצבי הנוכחי, בלי להשתדרג בחיים. זאת אומרת שבכל פעם שאתה רואה טלוויזיה ואתה רואה בפרסומות רכב חדש, זה גורם לך לרצות יותר לשדוד מישהו. לכן אתה צריך לזכור, כשאתה רואה פרסומות, זה בעצם אומר לך, אתה לא מספיק טוב, אין לך. אתה לא מספיק טוב, אין לך, ואז זה גורם לך לרצות לפשוע. לכן מה אתה צריך לעשות כשאתה רואה פרסומות? להגיד, אני לא חייב, אני יכול אם אני ארצה. אתה מבין את הכוונה? כשאתה פותח עיתון, ואתה רואה רשימה של מה אפשר לקנות בכסף, זה גורם, מה זה גורם לך להרגיש רע עם עצמך, שאין לך את כל מה שיש בעיתון. מה אתה צריך להגיד לעצמך? אני לא חייב כלום, אני מושלם איך שאני, ומי שרוצה לקנות את כל הדברים האלה, זה אומר שהוא מסכן שלא טוב לו עם עצמו. אתה הבנת אותי? זאת אומרת, יש פה כמה אסטרטגיות. עכשיו, בכלל, גרמתי לו לחשוב שזה רע לרצות לשנות המציאות. תכף נסביר לו את זה עוד קצת. דבר נוסף, אמרתי לו, זה לא יותר טוב מזה, שזה קטע של אחדות ובנפרדות, מה זה משנה בכלל. דבר נוסף, גם לקטע של המחויב והאפשרי, ככל שאתה חושב שיש משהו יותר מחויב, ככה אם הוא יותר מחויב, אז הוא אלוהים, אם הוא אלוהים, למה אלוהים אתה נשרף באש? אבל לא אלוהים, הוא אלוהים. שהוא הכנסת גם בשפה, מצד הסיים הכנסת מחויבים יותר, כי בשפה רק יש שזה יותר מחויב. נכון, השתמשתי בכמה עניינים בזה. עכשיו, מה התחלתי להגיד לך? תקשיב אתה עכשיו. תראה, כשאתה פותח טלוויזיה, לכמו אתה מכיר שור אדום שמנפנפים לו עם הבד השור, מנפנפים לו עם הבד האדום. עכשיו, כשאתה רואה פרסומות בטלוויזיה, רכב, טלוויזיה, לא יודע מה, טיסה, לא יודע מה, זה כאילו אומר לך, אתה רואה, אם יהיה לך את זה, יהיה לך יותר טוב. אם לא יהיה לך, יהיה לך רע. אז מה זה גורם לך במוח לרצות? נכון? לא, אבל רק תהיה מודע לזה. שמה שגורם לך ללכת לבצע פשע, זה הפרסומות בטלוויזיה. כי אם בטלוויזיה היו מראים לך בפרסומות, אנשים שאין להם, אומרים לך, בוא תהיה כמוהם. אתה אומר לה, אני כבר מאושר, כבר אני בפסגה. תבין, אם נגיד היה בפרסומות בטלוויזיה, פרסומת, אם אתה רוצה להיות מאושר, ואת כל הכסף שלך תזרוק לים. ואתה אומר לה, זה טוב, אני כבר בלי כסף עכשיו. תבין עכשיו, מה שאני מנסה להסביר לך במסר, שתזכור, שאתה לא חייב כלום לאף אחד בשום נושא, בשום הקשר. כלום. לאף אחד. אתה לא חייב לקנות. אתה לא חייב שאוהבו אותך. אתה לא חייב שאשתך תאהב אותך. אתה לא חייב שהילדים שאתה אוהב אותך. אתה לא חייב כלום. אבל כשאני אומר לו את זה, זה בעייתי. כי אחד הסיבות שהוא לא רוצה לשאוהב, זה כי הוא חושב שהוא חייב שאוהבו אותו. ומצד שני, זה גם פתרון.
כי הוא גונב, כי הוא פושע כדי שיאהבו אותו. לא חייב כלום, כי אם אני אגיד לו אתה חייב לאהוב את עצמך, אז הוא יגיד כן, אז אני אשנה את עצמי אם לא יהיה לי. לא, לא. אתה לא חייב לאהוב את עצמך, מותר לך לשנא את עצמך. אין לך? אתה שונא את עצמך? יפה, טוב מאוד. מושלם. לא, אני חייב לאהוב את עצמי. לא, לא, אתה לא חייב לאהוב את עצמך. טוב מאוד אתה שונא את עצמך. מושלם, כיף שאתה שונא את עצמך. רינה, לכן אני אגיד לו, אתה חייב משהו, אז המשהו הזה כבר ידחוף אותו לאיזה משהו. לא חייב כלום. לא משנה מה, אתה לא חייב. כל שינוי זה מתוך אני חייב. לא חייב. מה חסר? חסר לי אני. למה אני עושה את זה? מה גורם לי לעשות את זה באישיות שלי? אבל ברור למה. מה זאת אומרת למה? אני אשאל אותך שאלה. יש לך שתי חנויות מכולת, את רוצה לקנות משהו. בשתיהם זה אותו מחיר, אחד יותר קרוב, אחד יותר רחוק. לא יודעת אותי. יותר קרוב, נכון? למה לא יותר קרוב? למה לא יותר רחוק? אז למה להתאמץ? יפה, אז הוא אומר למה להתאמץ? אם אפשר לקח בלי שאלה למה להתאמץ? הרי זה כסף, זה, הוא נזכר כמה הוא סבל בשביל זה. אבל זו פרשנות מאוד שלך. זאת אומרת, למה אני הולך ועושה את הדבר הזה? כי אני חמדן, כי אני... לא, כי הוא, תראי, בטבע אני אוהב כסף, כי אני... כי הכל, גם חמדן, גם אוהב כסף. מה, אז מה עושים? וגם לא רוצה להתאמץ. מה זאת אומרת למה? כי לא רוצה להתאמץ. אז אתה לא רוצה להתמודד עם זה שאתה חמדן בעצם? למה לא להתמודד? אתה מעודד את עצמך. יש לו שתי אלטרנטיבות, אחד להתאמץ, אחד לא להתאמץ. מה, את לוקחת להתאמץ או לא להתאמץ? אם מה שאת לקחת... מתי הבאה האחרונה שלקחת אופציה של אני רוצה להתאמץ? לדוגמה, לדוגמה. יש לך שני בחורים, אחד את צריכה להתאמץ, השני לא צריכה להתאמץ. ואת שניהם את רוצה באותה מידה. את דווקא תגידי, בוא נסובב את עצמי. כשאת נוסעת בכביש, את אומרת, בוא נלך בדרך יותר ארוכה כדי להתאמץ. בוא נלך לאיבוד ונתאמץ. אבל בדרך כלל זה לא נפוץ. כן. הוא רוצה להחליט לסבל. בהנחה שהיא חושבת שהיא תשיג את אותו מטרה. כן, בסדר. המאמץ כשלעצמו הוא דבר שאנשים שונאים אותו. מאמץ לכשעצמו זה דבר שאנשים שונאים בו. אבל לפעמים אתה בוחר... אין הרבה אנשים שאוהבים להתאמץ שלא יצא להם איזה שום דבר. אני נגיד סוג של בן אדם שאוהב להתאמץ בלי שיצא לו מזה כלום, כמו אלוהים. העובדה שאני... זה לא באופן מוחלט. כן, אבל את חושבת שיצא לך משהו שאת לא יכולה להשיג אותו בלי המאמץ הזה, אמת? אז יפה, זה לא כי את כל כך אוהבת להתאמץ, פשוט אין לך ברירה. את לא שואל לך ברירה, יש לך ברירה, אבל בשביל להשיג את מה שאת חושבת שאולי תשיגי, את לא מכירה דרך יותר קצרה. כרגע. אני פעם מישהו שהתעסק באימורים, אתה צריך לשכנע אותו לא להנר. עכשיו, מה היה הסיפור שלו? הסיפור שלו היה שהוא מרוויח כסף כל חודש, אבל הוא רוצה, אומר, אני רוצה את הכסף הזה, למה להתאמץ? רוצה אותו בלי להתאמץ. וזה רוב האנשים, כי רוב האנשים, הוא אומר, אפשר לשים, בפעם אחת מה שקרה לו, ההצרה שלו, זה שפעם אחת הוא זכה. אחרי שהוא זכה, עכשיו הוא כל פעם אומר, אולי פעם בא נזכה, למה להתאמץ? כל פעם שהוא מתחיל לעשות, אומר, למה לי? בוא נלך נאמר, ואז הוא כבר לקח הלוואות כדי לאמר. וכל שאר הסיפורים. עכשיו, מה הרעיון שעומד מאחור? עכשיו, קודם כל, ברמה העקרונית, מה שהוא עם האימורים, ניסיתי להסביר את הקשיב, בוודאות של 100%, שבסוף אתה תפסיד, כי זאת האמת, כי בסוף אתה בטוח תפסיד, כי הפייס בטוח הרוויח וסטטיסטית אתה בטוח תפסיד. אבל היה פה עוד מסר, אנשים בעיקרון שונאים את החיים, בגלל שהם שונאים את החיים, הם שונאים, ולמה אנשים כל כך שונאים את החיים? כי כדי להשיג מטרות צריך להתאמץ. הסיבה שאנשים באופן כללי שונאים את החיים, זה כי כדי להשיג את מה שאתה רוצה אתה צריך להתאמץ. משהו, אפשר להגיד? זה הסיבה, כן. חשבתי להגיד על זה. תן לי לסיים את הרעיון. שנייה. וזה מתבטא עכשיו, ומי שלא משנה את זה, הוא תמיד ינסה לחפש דרכי קיצור לא להתאמץ. והוא גם מסתכן מובן כדי לא להתאמץ. אבל כל הקונספט של החיים האלה מבוסס על להתאמץ. כי אם אתה תשיג את כל מה שאתה רוצה בלי להתאמץ, נגמר החיים. אין משמעות לחיים. אתה יכול להשיג את התכלית השופית בכל דבר, ואז סיימת את המשחק, ואז אתה לא מתקדם קדימה, ואז לא היה עולם וכו' וכו'.
כל העולם הזה מושתת על הרעיון של להתאמץ למען כלום. כי מצד השלמות שלפני הבריאה, אתה לא יכול להשיג כלום אחרי הבריאה. אתה כבר בשלמות, איך משלמות אפשר לתת, איך לשלמות אפשר לתת משהו. ובכל זאת ולמרות הכל, יש מאמץ אינסופי לתפעל את הזמן, את המקום, את הצורות, השינויים, למרות שזה לא נותן כלום לאף אחד. זאת אומרת שכל התשתית של החיים האלה מבססת על רצון להתאמץ למען כלום. עכשיו, לא מוכנות אינסופית להתאמץ, כי אם אני לדוגמה אגיד, אני מוכן להתאמץ לגמרי, בלי שום תנאים, אז גם בשביל מה להתאמץ. כי אז אני אומר שאני כמוכן לסבול סבל אינסופי, אם אני מוכן לסבול סבל אינסופי, אז אני מאושר אינסופי, ואני מאושר, אז גם אני מוכן להתאמץ. בכל מקרה צריך להגיד, אני לא רוצה להתאמץ, אבל אני מוכן להתאמץ, סוג של משחק כזה. זאת אומרת, לך תתאמץ בבוקר, ואז תקנה בקלות את הדבר. אבל שום דבר אתה לא לוקח יותר בלי להתאמץ. מישהו אומר לך, אפילו מתנה, אתה לא לוקח יותר מתנה. בדיוק, אתה לא חייב שום דבר, ואתה מרגיל את עצמך, כדי להשיג משהו, אני רוצה להתאמץ עבורו. לא משנה, מישהו אומר לך, קח מתנה, אתה אומר לו, אני רוצה, תגיד לי איך לעבוד בשביל זה. משהו. מה אתה רוצה להגיד? שאלתי על הקטע הזה של מאמץ, ואז זה מודץ, וכאילו, לדוגמה, אנשים לא רוצים להיות נניח נכים, לא רוצים להיות נכים, הוא כמעט לא מתאמץ, לפחות ברמה הפיזית. הוא מתאמץ בלהתמודד עם הרצונות שלו על הדברים שהוא רוצה להשיג בהם. ברמה הפיזית זה דוגמה, כאילו. איך לא מתאמץ? ברמה הפיזית, כן, לא מתאמץ. עכשיו אני אומר לעצמי, אוקיי, אז מה עושה את ההבדל פה? איזה הבדל, איזה הבדל? לא, הקטע הזה של מאמץ, האם אני באמת רוצה להתאמץ? אני לא בטוח, אני חושב שאני רוצה שמאמץ יהיה כפי רצוני יותר. כן, אבל זה לא מאמץ. יפה. אז מה העניין שם לדבר המאמץ? כאילו רק ברגע שאתה לא רוצה את המאמץ, אז יש לך מאמץ. מי? שמבין מה טוב בנפרדות, מה טוב בקונפליקטים, מה טוב במחלוקת, יש לו עניין בלהתאמץ. מי שלא מבין תמיד ניסה לברוח מזה. זה כל הסיפור. זה כל הסיפור. ואם הוא היה גבר, היה בורח מזה עד הסוף, ולא מתאמץ לחשוב שהוא קיים. כי גם לחשוב שאתה קיים זה כרוך במאמץ.